שלום לכולם. השיח שלנו היום הולך לעסוק בסיפורים, ולמעשה לפתוח שרשרת שעוסקת בסיפור. עוסקת בסיפור ועוסקת גם בכתיבה, כי סיפור בדרך כלל מגיע באמצעות כתיבה. אז בתקופה של ימינו, שאנחנו כל כך מאותגרים וכל כך הרבה דברים, למצוא איזשהו מזור, למצוא מרחב שהנפש נפתחת, מתרחבת, פוגשת יצירתיות, פוגשים את עצמנו באמצעות כתיבה, באמצעות סיפור, זה נראה לי מקום טוב להיות בו. עכשיו, מעבר שזה נראה לי מקום טוב להיות בו, זה אחד המפלטים שאני מוצא לעצמי בתקופה המאתגרת הזאת. לצד עיסוקים מגוונים אחרים, כמו שחמט והאייקידו, יש את הכתיבה. יש את הכתיבה שמאפשרת לנפש להתמגנט. יש כתיבה שמאפשרת לרוח לצאת, ואולי אפילו להתריס אל מול הדברים שקורים. סיפורים. כולנו מלאים בסיפורים. אנחנו מספרים את הסיפור של חיינו, ולפעמים אנחנו גם מבינים שיש יותר מדרך אחת לספר את הסיפור של חיינו. מדוע בחרנו מה שבחרנו, מדוע הגענו לאן שהגענו, מה גרם לנו לפנות לדרך הזאת ולא לדרך אחרת, איזה שבילים היינו, באיזה שבילים נמנענו מלפסוע בהם, מלהתקדם בהם, לפגוש את הנופים שלהם. בסופו של דבר זה הכל סיפורים, ובסופו של דבר כל אחד וכל אחד מאיתנו הפך בצורה כזאת או אחרת לסטורי טלר. אנחנו מספרים סיפורים. אנחנו מספרים סיפורים על המצב שהוא לא פשוט. אנחנו מספרים סיפורים על התחושות שלנו בתוך המצב. אנחנו מספרים סיפורים על הילדות שלנו, על הבגרות שלנו, על הצבא, מי שהיה, רובנו היו. אנחנו מספרים סיפורים על המשפחה, על הזוגיות, על המקצועיות שלנו. היזמים שבינינו, וזה עולם שאני מכיר טוב, מספרים סיפורי יזמות ועסקים, ואיפה הצלחנו ואיפה נכשלנו, ולא פעם ישבתי בישיבות, והיה שיח על כל הצלקות שיש לנו בגוף, מתוך עסקאות שלא צלחו, ומתוך אנשים פחות נקרא לזה נאמנים, טובים, ראויים, שפגשנו בדרך, וקצת דיממנו שם בתוך העסקאות האלה. אז אנחנו מספרי סיפורים, אלו שכותבים ואלה שלא. אלו שעוסקים במודעות והתפתחות אישית ואלה שפחות. אלה שבעולם העסקים ואלה שבעולם הרוח. כולנו מספרי סיפורים. ולפתוח שרשרת על סיפורים ולהביא את זה לבמה, כרגע לבמה הווירטואלית, אבל אני חושב שיש לזה כמובן מקום גם בבמה פרונטלית, לשבת ולדבר על סיפור חיינו. אני חושב שזה משהו טוב לעשות היום. כי זה יאפשר לכל אחד מאיתנו לראות שיש עוד דרכים לספר את הסיפור שלנו. ויש עוד דרכים לבחון החלטות שקיבלנו, ובחירות שעשינו, ומקומות שאנחנו נמצאים בהם. הספר הראשון שאני הוצאתי, הוא יושב באמזון זמן רב, נקרא מהלך מנצח. באנגלית תרגמו אותו ל-Your Next Best Move. כי החלטתי לכתוב על תחומי העניין שלי ומתוכם לצאת לעולם. כתבתי על איך אני רואה את העולם דרך השחמט, על מהלכים מדויקים, על אסטרטגיה, על פתיחות, על רעיונות, על עולם שלם שעולם השחמט מציע לנו. כתבתי איך אני רואה את העולם באמצעות האייקידו, כמאמן אייקידו. כעולם של תנועה, של זרימה, של חיבור, של הרמוניה, של הגנה עצמית, של מניעה של זיהומים, של טיפול בגוף וברוח ובנפש, שבעיניי שלושתם נמצאים היטב בתוך אומנות המקסימה של האייקידו. וכתבתי גם עולם המדיטציה, ממבט של אדם שעוסק בזן בודהיזם שנים רבות. על התבוננות, על השקפה, על שקט, על מיינדפולנס. ובסופו של דבר לקחתי את הדברים האלה, ובתוכם גם כתבתי על אימון וטיפול, כי אני חושב שיש במקומות האלה הרבה מאוד ריפוי. ריפוי ורוך. וזה הספר הראשון שהוצאתי, שהוא למעשה סוג של ספר שגם נוגע בטיפול וגם נוגע בקואוצ'ינג, ובעיקר נוגע בעצמי. הכתיבה שלו, העיסוק בו, הסיפור של עצמי לתוך הדברים, אירועים שחוויתי מתוך השחמט, אני משחק מגיל 5. זה הרבה מאוד סיפורים במעל 50 שנה. אירועים שחוויתי על מזרוני האייקידו. זה לא רק הגנה עצמית ותרגילים ואיך לנטרל מתקיף שמחזיק סכין ביד. זה עולם שלם של גוף ורוח ותפיסה אנרגטית של איך אנחנו נעים בחיים. וכמובן בעולם המדיטציה העברתי
לא פעם ולא פעמיים ריטריטים של 10 ימים של שתיקה, של ויפאסנה, וקצת שיתפתי בתובנות האלה, ומה קורה לאדם ששותק 10 ימים, וכל יום עושה בערך 10 שעות מדיטציה, בשתיקה. ואז המשכתי לספר את הסיפורים שלי במפגשים ובכתיבה, ואחד הספרים היה מאחורי הסורגים, לדבר על מה שקורה לאדם שנכנס לכלא, ובסופו של דבר דווקא את החופש שלו הוא מוצא שם, ומבחינתו האנשים שרצים מאחורי הסורגים מהצד השני, הם אלה שכלואים בתוך תובנות ובתוך תפיסות ובתוך כל מיני קיבעונות מחשבתיים, והוא מצא חופש. ומפה המשכתי וכתבתי עוד ועוד ועוד, כולל את הספר של מפעיל המקרן, להיות אמן התודעה, מה אנחנו עושים עם כל המחשבות שקופצות לנו בראש. אז זה השיח שלנו, על סיפורים, על מספרי סיפורים, על סטורי טלינג, מקווה שנהנתם.